מה את עושה פה בעצם? אתה? רעב, צמא, מחפש. רעבה, צמאה, מחפשת. אה? היי, אח. היי, אח. רצה לרבית שלנו? לא, שומר נגיע. יש לי הצעה מפתה בשבילך, אחי. לא מעוניין, אחי. אני עושה לך איתי בסנסיישן. אני יכול לעשות אותך משק דת, מולטי, בדולר. אני עושה לך גם במולטי, בדולר. חברים? בוודאי שלך חברים. אחים. מה את השאלה? אח אחי, מכר, סוחר. אה, אחינו? מחפשת משהו ספציפי, אחותי? זהו, זה הטופ, אחי. איפה אחיך, אחי? אחי, מה קשור? אחי. מחבלת מתאבלת, אחיך. גם חולדת רחוב, אחיך. עם אנשים כמוך כבר אין שום אחים. אתה אומר 20%, אחי? אתה אומר 15, אחי? חלאס. אתה לא יכול לברך? תגיד, אחי. לא רוצה. תגיד, אחי. אבל אתה לא אח שלי. אחי, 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 אחי לא אחיך, תאמין לי. אי, חפרת. יאללה, חפרת, תביא את אחיך. אי, חפרת. יאללה, חפרת, תביא את אחיך. יש לי אחים גדולים, ווינרים, אם בא לך להכיר. אני הכבשה השחורה כאן. אחי, היה צועק לי מהבלוג פשוש, פשוש. זה זין. היה איזה אחד, איזו. החליף לי לפרוש. איזו רומני אחד, אשתי לי בבקבוק ניקה שבע. איזו. הוריד לי תחתון בגיל 7. חשבון פתוח. יטופל. פעם, היה לי יום הולדת 7 נניח. אני עובר במגרש של הקפקזים. מתעסק בענייניי. פתאום בא אליי איזה רומני אחד, איזו. מחבק אותי ואומר לי... מריקו, אתה אחלה אח. אנחנו אוהבים את הראש שלך. שחרר, מלך, שתחרר. השתחררת? זרמתי, סבבה, רילקס. אבל לא שמתי לב ששני תימנים באו לי מאחורה. טרח. הורידו לי מכנס בתחתון. הרומני דפק צילום, שלח את זה לכל האינטרנט. נרצח אותו. אפה, שוש. מה קורה, אחי? אבל טוב. כן, הכל בסדר. מה אתה עושה? אתה צריך טרנד? משהו? וואלה, למה לא, אחי? אתה תוציא את האנטונל אל הים ותושיט אותי לקפריסי. כשנגיע, אתה תקבל טראפיק. פשוט טראפיק. סנסיישן. מה עשית, תומר? עין תחת עין. מה? עין תחת עין. שפכתי דם.